עברנו סייעתא דשמיא, יום מלא תורה בכל הארץ כולה, ברוך השם, הסתובבנו מפה לשם, משם לשם, ולראות את עמך בית ישראל כולם מגיעים ויושבים ושומעים שיעור אחרי שיעור, דרשה אחרי דרשה. זה מחזה שאי אפשר למחוק אותו מהזיכרון. זה מעלתם של עם ישראל. אבל לצערנו, בערב כבר הזכירו לנו איפה אנחנו מונחים. פיגוע קשה באלעד. קשה. קשה, קשה מאוד, רבותיי, המעברים האלה. המצבים האלה שאנחנו נמצאים בהם הם לא הגיוניים, וזה אומר שכולנו צריכים הרבה לפשפש במעשים, הרבה לחטט, הרבה לחשוב. זה לא משהו שאפשר לעבור איתו לסדר היום, כבר באמת זה נורא והיום, ויש לנו עבודה, בפרט שאנחנו מתקרבים למרגלות הר סיני, ו כל אחד צריך להרגיש, בשלי הסער הגדול הזה, אבל אשמים אנחנו. עם ישראל למוד סבל. צערנו, זה מצב ש אני אומר עוד הפעם, אי אפשר לעבור לסדר היום. כל אחד חייב לקחת אחריות אישית. כולנו, גם אני, כל אחד מאיתנו. לחשוב מה אני יכול עוד לתקן, מה אני יכול עוד לעשות. מה אני יכול לקחת על עצמי כדי להקל את, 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 את הדין המתוח הזה? שגם ככה ימי ספירת העומר, ימים של דין, ימים לא פשוטים. ימים של קרבה להר סיני, שהשם מצפה מאיתנו יותר. אז כל אחד צריך ככה לקחת על עצמו חיזוק בתורה, חיזוק במצוות, חיזוק בלימוד של התורה, חיזוק במצוות, חיזוק בבן אדם לחברו. לא לישון. אסור לנו להירדם בשמירה. אפשר לקחת את עצמנו ולומר, להתייאש ולהגיד, די, תראה מה קורה פה, אבל זה עצת היצר. צריכים לדעת, תמיד, כמו ששנה שעברה מה שהיה במירון, אדם יכול להגיד, מה? מי יודע מה יכול להיות? אני יודע מה יכול היה היום להיות. אחרי יום שכולו תורה, מי יודע כמה השם הציל אותנו. כל אחד מאיתנו, אני אומר, צריך לקחת אחריות מלאה. כל אחד ואחת מאיתנו, לקחת אחריות מלאה, אישה בצניעות, בשבת, לא יודע מה, אבל לישון זה אסור. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת להם, לנפש לא יתאמה בעמיו. הקדוש ברוך הוא מדבר לכהנים, על קדושתם, על מעלתם, אבל זה לא כהנים בלבד. ואתם תהיו לממלכת כהנים וגוי קדוש. רבותיי, אנחנו לא עוד עם, אנחנו העם. ואני חוזר על זה כמה וכמה וכמה בלי סוף פעמים. רבותיי, זה לא משהו שאנחנו עוד עם. זה העם שבגללו העולם עומד, וזה העם שבגללו העולם נופל. כל מה שקורה בעולם זה אנחנו. איפה שלא יהיה בעולם. תדעו לכם שיש מלחמה ברוסיה, זה בגללנו. איך אמר החפץ חיים? אין סתם. אין סתם, הקדוש ברוך הוא עושה בעולם דברים כדי לאיים עלינו, שאנחנו נראה מה קורה ואנחנו נחזור בתשובה. אי אפשר לישון ולהגיד, טוב, נו, זה עבר לי ליד האוזן ואני ממשיך הלאה. בפרט שזה מגיע לפה בממדים כאלה, בצורות מטורפות כאלה, שאתה לא יודע כבר, זה בתוכנו. זה בתוכנו. אז הזמן הזה, בפרט שזה זמן של קבלת תורה, ודאי שכל אחד צריך לקבל עליו יותר עול תורה. כל המקבל בתורה מעביר עול מלכות ועול דרך ארץ. ודאי שתורה מעבירה דינים וצרות מן העולם. ודאי, זה אין ספק בכלל. תורה אגון למגנה ועצו למצלה, בין בעידן הדה עסיקבה, בין בעידן הדה לא עסיקבה. היא מגינה כל הזמן. אבל כנראה חסר. חסר יותר תורה. וחסר יותר בין אדם לחברו. וחסר מכל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד ואחת מאיתנו, את הנתינה הגדולה שלנו, גם את הלב שלנו לבורא יתברך וגם את הלב לחבר.
גם אהבת לרעך כמוך וגם אני השם, שני הכיוונים, גם בן אדם לחבר וגם בן אדם למקום, אבל רבותיי, ספירת העומר זה לעשות חשבון נפש, ספירת העומר זה לגשת להר סיני עם, עם קבלות, זה להגיע ליום הזה עם, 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 עם הרגשה ש... בוא הנה, אני עכשיו הולך, הקדוש ברוך הוא הולך לבדוק אותי, מה אתה ראוי, מה אתה מבין איתך. אומרים, כל הספרים אומרים שיום הדין של התורה זה יום חג השבועות. זה יום הדין של התורה, שכביכול ביום הזה כמה תורה תקבל וגם כמה תורה למדת במשך השנה. מה התורה עשתה ממך? במה אתה השתנית? במידות שלך, בדרך ארץ שלך, בבן אדם לחברו, בינך לאשתך, בין האישה לבעל, בין שכנים לשכנים. האם אנחנו באמת השתננו? האם אני בא לשיעור תורה, באמת אני יוצא מישהו אחר? או שזה חלף לי ליד האוזן וחזרתי הביתה כמו שבאתי. וכאשר תקום מן הספר, אומר הרמב"ן, תראה מה למדת בספר, מה למדת? מה לקחת איתך? כי יכולים לכם דברים, לא אני משאיר את זה שם ואני הולך הביתה. איי, כמה גדולי עולם היו טובעים מעצמם, הלב שלהם היה רוחש ורוגש כמו נהר, כל הזמן היו טובעים מעצמם, וכל הזמן היו מרגישים שבגללם זה קורה, ושזה גם הבחיות שלהם היו גדולות, כי הם הרגישו שהם אשמים. אתם יודעים, הגמרא מספר, חז"ל מספרים, במדרש שרבי יהושע בן לוי היה בא אליו כל יום אליהו הנביא ללמוד איתו. יום, יומיים, שלושה, הוא לא מגיע. לא מבין למה, ביום הביאו מגיע, אומר לו, מה קרה? אומר לו, תדע לך, במרחק של כמה פרסאות מהבית שלך, אריה אכל בן אדם. ואם התורה שלך לא מגינה כזה דבר, אז אני אין לי מה לבוא אליך. תראה על מי נתפר, רבי יהושע בן לוי, זה בן אדם שהיה מדבר עם מלאך המוות כמו שאתה מדבר עם חבר שלך. זה אדם שמלאך המוות בא לקחת אותו, אומר לו, קח אותי איתך, תראה לי את המקום שלי בגן עדן. תראה לו את המקום שלו בגן עדן. שהוא בא איתו, אמר לו, תן לי את החרב שלך, אני מפחד ממנה. הוא נתן לו את החרב. שהגיע לגן עדן, רבי יהושע בן לוי זינק וקפץ לתוך גן עדן עם החרב של מלאך המוות. אמר, נשבע שאני לא יוצא מפה. אמר לו, תן לי את החרב שלי. אמר לו, לא תן לך את החרב. ואיך אני ארוג את הבריות? אין! אתם יודעים מה זה? אמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, מה זה? בן אדם בא לפה עם הגוף שלו, נפל בפנים, מה העניינים איתו? תוציא אותו החוצה. הוא נשבע שהוא לא יוצא. אמר, תבדקו, עם כל החיים שלו הוא נשבע פעם אחת. ועשה תורת נדרים, תעשו לו תורת נדרים, תעשו אותו החוצה. אבל אם לא נשבע, אפשר להוציא אותו. בדקו, לא נשבע בחיים שלו. כן, תבינו גם מה של בן אדם שלא נשבע. אמרו, טוב, הוא נשאר פה. מלאך המוות מתחיל לבכות. הוא לא שואל, הוא לקח לי את החרב שלי. אמר לו, תחזיר לו את זה, צריך את זה לבריאות. מה זה תחזיר לו? ישוע בן לוי, עם כל גדולתו, אומר לו, מלאך המוות, אתה לא בא. למה? למה התורה שלך לא הגענה כמה פרסות מהבית שלך? אז איפה אנחנו? למה אנחנו לא מגינים? כנראה שחסר לנו. זה לא כנראה, זה בטוח. כל היום הזה למדנו תורה, אבל כנראה עדיין חסר. חסר בבן אדם לחברו, חסר בבן אדם למקום, חסר בלב, חסר ב... אסור לנו לישון. רבותיי, חייבים להתעורר. לא, אני אחזור בתשובה, באלול. לא, אלול זה לא איזה מפלט שמחכים לו. כל יום צריך אדם. אמר רבי אליעזר לתלמידיו, שוב יום אחד לפני מיתתך, שאלו אותו את רבנו, מי שיודע מתי ימות? מה זה? אמר להם, לכן יחזור כל יום בתשובה, שמא מחר ימות ונמצא כל ימיו בתשובה. מי שיודע, שהוא מקבל מברק, אף אחד לא יודע שום דבר, כי לא ידע האדם את עיתו. ולכן, העבודה שלנו רבותיי זה להתחזק. וחיזוק זה דבר יומיומי, תורה צריכה חיזוק, ארץ ישראל צריכה חיזוק, כל הדברים האלה צריכים חיזוק, צריכים להתחזק. כשאנחנו נלמד ספר מוסר, כשאנחנו נטה אוזן לחכמים, כשאנחנו נקשיב לגדולי הדור, כשאנחנו באמת נעשה את מה שאומרת ההלכה, אז יש שמירה. וההלכה מדברת על כל דבר, גם על בן אדם לחברו. על מה מותר לי לדבר, על מה אסור לי לדבר, שזה לא לשון הרע, שלא רכילות. מה מותר לי לשמוע, מה אסור לי לשמוע. לפעמים לוקחים את זה בקלות דעת, כאילו מה עשיתי, תדעו לכם רבותיי, חז"ל אומרים, שאדם שאומר מה עשיתי, זה הכי חמור. הקדוש ברוך הוא אומר לירושלים ואז בזמן החורבן, ולירושלים אמרת, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. אחד שאומר לא חטאתי זה הכי גרוע בעולם. זה הכי נורא. יחסי פשעיו לא יצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם. שאנחנו נודה, אבל לא מספיק לדעות. לעזוב, כמו שכתב רבנו יונה, אדם שרק מודה על החטאים שלו, אבל הוא לא עוזב אותם, דומה לאדם שהלך לטבול. אתם יודעים, אדם שנוגע בעכבר,
לא עכבר חי. בעלי חיים חיים שבחייהם אף פעם לא מתאמים, לא משנה מה זה לא יהיה. חי הוא לא מתאמה, כשהוא מת הוא מתאמה. אדם נגע בעכבר מת, בזמן שהיה בבית המקדש, שהיה תאומה וטהרה. נגע בעכבר מת, הוא צריך לטבול, הוא צריך לטהר את עצמו. לא הולך לטבול, אבל הוא טובל עם העכבר ביד, ביחד. טובל ושרץ בידו. הוא נטהר. זרוק את העכבר, עכשיו תטבול. אדם שחוזר בתשובה, ולא עוזב את המעשים שלו, מתחרט ולא עוזב את המעשים, עודב ועוזב. לעזוב את הדרכים שלנו. לעזוב את הטעויות. ויש הרבה טעויות בין אדם לחברו שאדם נתקע בהם. לא, אני לא אבטר, אני לא זה. כשאנחנו בוותרים כאן בעולם הזה אחד לשני, תדעו לכם, בשמיים יש סנגוריה על כולנו. אבל הוא עשה לי, אבל הוא אמר לי, זה דברים רבותיי של קטנוניים, שאדם לפעמים נתפס, מה יודע מה הערך של מי שמבטר, מה הערך של מי שיודע למחול ולהעביר על פשע. נכון, עשו לך, אוקיי. אבל תזכור מי שלח אותו. נכון שהוא היה שליח רע. אבל השם אמר לו כלל, השם שלח אותו אליך, הוא לא בא לבד. גם אם זה אשתך, השם אמר לו לצאת עליך, פתאום אתה אומר, התהפכו, לא יודע מה קרה לה, התהפכה עליי, התהפכה עליך. זה השם הפך אותה עליך. תחזור בתשובה. בעלך פתאום התהפך, השם עשה השם או שהפך אותו. אין עניין לסנוע את השני, אין עניין, זה שטות. הוא לא עשה כלום. הוא שליח רע, זה נכון. אבל אם הוא לא היה שליח, היה מישהו אחר שליח. את החבטה הזאת היית אוכל בכל מקרה. רק תגיד תודה לקדוש ברוך הוא שזה באמת מישהו שקרוב אליך. מאיפה אני יודע את זה? דוד המלך, הבן שלו אבשלום רודף אחריו להרוג אותו. אתם חושבים על הסיטואציה? בן שלו רודף אחריו להרוג אותו. הבן שלו עושה את המעשים הכי נפשעים שיכולים להיות. לוקח את כל האנשים של אבא שלו לאור היום ובר מינן מה שהוא עושה איתם. הוא עשה את כל הדברים הכי נוראים. מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. אדוני מרבו צרי. רבים אומרים לפשי נשועתה לו ואלוהים סלע. שואלים חזל, מזמור לדוד? תגיד לי, אתה רציני, מזמור, אתה מזמר, שבן שלך רודף אחרי להרוג אותך? מה המזמור? שימו לב רבותיי לתשובה. אומרים חזל, אמר דוד, מזמור, תודה רבה שזה הבן שלי וזה לא איזה עבד או ממזר, שאם יתפוס אותי, אין סיכוי שירחם עליי, זה הבן שלי, אולי ירחם עליי. זאת אומרת ש... אתה אומר, אבל למה הוא? תגיד, תודה שזה הוא וזה לא מישהו אחר. תודה שהוא וזה לא מחבל. מה? מה עבר? מה היה? מה קרה? בסדר. אז גיבלת איזה אלבון. זה לא עדיף מצרות? זה לא עדיף מיסורים? רבנו אהרן אומר, אם ידע האדם, מה מעלת האדם שמבזים אותו, הרי לא בחום שלם אנשים כסף כדי שיבזו אותו, כי אין כפרת עוונות גדולה מביזיון. אני סיפרתי לכם פעם, אספר לכם עוד פעם. אני פעם חשבתי בראש שלי ואמרתי ככה. תראו לעצמכם, בן אדם אחד הלך לעבודה בבוקר. הלך לעבודה, הגיע למפעל, בעל הבית, אותו יום, קם כולו הפוך, על צד שמאל, עצבני. פועלים הרגיזו אותו, סחורות הגיעו בזמן, קיצור, כל המוח שלו הפוך. מה הוא מחפש עכשיו? שק חבטות, שעיר לעזאזל, בוא נראה מי, על מי הוא ייפול. ומזה שמגיע עכשיו לעבודה בחור טוב, ילד אחלה בחור, עושה את עבודתו נאמנה, ישר דרך, ממש, עובד מצטיין. ואותו יום על המזל שלו, הוא איחר בכמה דקות. איך שהוא נכנס, בעל הבית עומד בפתח, ויורה עליו כיתון של רותחים, מבזה שהוא ברד שלג וכיתו. צעקות, ליד כל המפעל, מאות פועלים, צרחות, חתיכת אפס, מה אתה מאחר לי? מה אתה בא? מה אתה לך הביתה? מה אתה עושה פה? אתה חושב שזה פה בהפקרות? מה זה שוק פה? וואו. נפקה עליי ובא. זה נהיה כולו לבן, כמו שי. נשפך דמו. תשאר במקום שלך, לא צריך אותך עוף. זה הולך למקום שלו. הוא צריך לעבוד, הוא יכול לעבוד? אין לו עצב שהוא עובד. הוא כולו רועד מעצבים. הביא את האוכל, הוא לא אוכל. קפה, לא שותה. לעבוד, לא עובד. יושב כולו מתנשף וכולו עצבים. חכה שיגמר, הוא נלך הביתה. כל הזמן הוא מסנן כללות בין השיניים שלו. הוא מגיע הביתה, נגמר היום, סוף סוף,
בא הגואל, הולך הביתה. מגיע הביתה, דובר בדלת, שלא פותחת, שלום, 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 סוסי. מה יש לך? אל תשגע אותי, די, נכון. אל תבוא לי, גם אתה תשגע אותי עכשיו, אל תשגע אותי, לא כדאי, אל תשגע אותי עכשיו. מה יש לך, אני השתגעת? אל תשגע לי את הבוח, יואלה, סוסי, סוסי. איי, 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 הוא הולך יושב בספה, ואשתו בא יושבת לידו, מה קרה בעלי? כן, את לא מבינה עניין, מה אין לך שכן, לכי, לכי, עזבי אותי. מה קרה? מה שמון, לא תראה שאין לי מי לדבר. להרביע לו זה הוגת חנק, וזה קוסטה, ככה יוכל, לא יוכל לדבר יותר מדי. מה קרה? ספר לי. מה, אני אשתך, מה? אם את לא מבינה, בדיוק כמו אמא שלך, לכי. לא תשמע אותו. מה שמו? שמיקח אותו היום. מנובל, רשע, אחרי כל מה שעשיתי בשבילו. בן אדם כפוי טובה שכמו, איך ביזה אותי ליד כולם. מי זה? זה מה שמו. מי זה? זה מה שמו. מי זה? בעל הבית שלי, בעל המפעל, הנובל הזה. איך הוא עשה לך? אבל אני רוצה שנייה אחת לחזור אחורה. אתמול בלילה, יהודאינו, נקרא לו רובן, שעבר את המזיונות הללו, הלך לישון. תארו לעצמכם שבחלום הלילה הוא רואה את החיזיון הזה. הוא רואה שהוא בא לבית דין של מעלה, נמצא בבית דין של מעלה, ושם דנים בדינו. ריבונו של עולם, במידת הדין, שמע זה, רשע. עשה הרבה עבירות, הרבה דברים. אנחנו תובעים את מותו. והוא עומד ורואה את זה. לא, ריבונו של עולם, מה מותו? רואים, ריבונו של עולם, יש לו אישה ילדים. אה, אישה ילדים. אדוני, בן אדם עשה עבירה, אישה ילדים, עכשיו. לא, הוא צריך למות. עמידת הרחם, ריבונו של עולם, אולי לא שימות, אולי שיקבל איזה תאונה, ויהיה בית לוינשטיין איזה 5 שנים, רגל תלויה למעלה, קורבן עולה ויורד. הוא בצד, אמא, לא. אולי זה מחלה, אולי... מה לא? מה לא ביקשו בשבילו? את זה או את זה, ושום דבר הוא לא רוצה. בואי נע, זה הכל מביא, בר מינן. סופו של דבר. הגיע אליהו הנביא, אומר, ריבונו של עולם, אתה אל רחום וחנון, דיר חפיים ורב חסד. יהודי הזה סך הכל יהודי טוב. נכון, עכשיו. תרחם עליו. אפשר לפתור לו את הבעיה אחרת. הרי פה מידת הדין טבעה מוות, אני מסכים. אבל חז"ל לימדו אותנו שמי שמבזים אותו, זה כאילו נשפך דמו, כאילו מת. אז נעשה ככה, שמחר יבזו אותו, ביזיון גדול, וזה יהיה כאילו מת, וזה יהיה כפרתו. אני שואל אתכם שאלה, שהוא רואה את זה, מה הוא אומר? כן, בבקשה, בבקשה, ריבונו של עולם, אני מתחנן, יאללה, יבזו אותי, נגמר. ובסוף אומרים, טוב, זה מה שיהיה. תראו לעצמכם שהוא ראה את זה בלילה, והוא מגיע בבוקר לעבודה, והוא ראה שזה מה שקורה. והוא מבזה אותו! הוא מסתכל עליו ואומר, כפרה עליך, אתה השם שמור אותך. איזה צדיק אתה. אתה יודע, בזכותך לא תאונה, לא מחלה, לא מהבתי. איך שהוא גומר, הוא אומר על השם שמור אותך. נשק לו את המצח. מי שמסתכל מהצד מה אומר, וואלה, זה מטומטם זה. זה דפוק לגמרי, כנראה זה עשנו איזה בורג. מה אתם אומרים על זה? אתם יודעים כמה פעמים כן קרה דברים כאלה, ואנשים פשוט לא יודעים על זה? אז למה אתה משתולל? הקדוש ברוך הוא רחם עליך, ונתן לך זה במקום זה. אז למה אנחנו משתגעים? ואנשים, אני אתנקם בו, ואני אתנקם בו? מי שאומר אני אתנקם בו, זה כאילו אומר, מחר אני אוכל חזיר. באותו מקום שבתורה כתוב, שאסור לאכול חזיר, באותה תורה כתוב, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. אז מה זה נקמה? נקמה זה איסור דאורייתא. זה לא פחות מחזיר. באותו ספר זה כתוב, זה גם כן לאו. ברוך אתה ה' אדוני, ברוך אתה ה' אדוני, יהיה בדבר. תקמה, הכל יפה כאן עכשיו. בשיעור כולם חושבים, אומר כן, הוא צודק. כשמגיעים לניסיון, פתאום שוכחים הכל. פתאום שוכחים הכל. אתם יודעים מה זה דומה? יש אנשים הולכים ללמוד, היום, כשאנשים אומרים, שמע, צריך בן אדם היום לדעת, לוחמה. הולך לומד ג'ודו, הוא לומד קראטה, זה לומד ג'ו-ג'יצו, הוא לומד קונג-פו. עושה לו פוי, עד, מעיף אותו.
הוא לומד קראטה, שנאמר לפני קראטו מי יעמוד. יאללה, הולך לומד, חזק וברוך. תגיד לי, אתם חושבים שמי שלומד קראטה באמת יודע ללכת להילחם בקראטה? בזירה, באימונים הוא יודע. אתם חושבים שזה מגיע לידי ביטוי ברחוב, באמת הוא עושה קראטה? הוא לא זוכר איפה הוא גר, מהציור נכן כמו. מה שהוא יודע ככה. למה? זה עדיין לא בתוך תוכו, הוא עדיין לא חי את זה, זה לא כזה מאומן. גם אנחנו ככה. שומעים שיעור תורה, הכל טוב, מגיעים לאימון, יוצאים מהאימון, מגיעים למציאות, בחצרות אלוהינו יפריחו. הכל עף. חוכמה של כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, זה להטביע, להטביע את הדברים עמוק בתוך הלב. הוא יפתח ליבנו בתורתו וישים בליבנו אהבתו ויראתו, שזה יהיה בפנים. שהדברים ייכנסו פנימה, כחו ימכם דברים, שזה ייכנס לי בפנים ואני אבין. שברגעים כאלה אני מציל את עצמי ואת העולם כולו, תולה ארץ על בלימה. תקשיבו טוב, תולה ארץ על בלימה. אומרת הגמרא, מה זה תולה ארץ על בלימה? הרי העולם עומד על מי שבולם פיו בשעת מריבה. אתם יודעים, העולם עומד עליך, אח שלי. אם היה צריך להיות עכשיו בר מינן, לא יודע מה, פיגוע הכי גדול שיכול להיות, אתה הצלת עולם שלם. אתם מבינים על מה אני מדבר? ומה אנשים אומרים? ראית את הלפלף הזה, איזה פרייר? מה פרייר? מציל את כל העולם. עין רחובית, פרייר. עין של תורה, מציל עולם. מה אתם אומרים? תשמע, זה חשיבה קשה. חשיבה קשה. חשיבה אמיתית. תולר אצל בלי מה? בלי מה? כלום, סתום את הפה. הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים באהבה ושמחים ויסורים, ענם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השם את ביובתו. אתה נקרא אוהב השם. השם אומר, זה האוהב שלי. אתם רואים בתורה כתוב אברהם אוהבי? אימאלה. אתה רואה כשאנחנו אומר עכשיו עליך, משה אוהבי, דוד אוהבי. הגית אמת. ברור לנו אומר, אתה אוהב שלי. למה? אתה ידעת לסתום את הפה שלך. אתה ידעת לבלום את הפה שלך בשעה קשה. וכל זה עשית רק לכבודי. אתה אדם גדול. אתה אדם גדול. ידעת לסתום את הפה בזמן שהיה קשה לך, שבער לך בפנים, היית כמו לבא. אבל אתה סתמת את הפה שלך. זה יצורים גדולים. זה בא לחפר על הרבה דברים קשים במקום מה שהיית צריך לעבור. זה בא במקום זה. לפעמים אנחנו עושים חשבונות ואנחנו לא מבינים שחשבונות של עולם הזה הם הפוכים מחשבונות של העולם הבא. אני סיפרתי להם היום, היה רב אחד, קראו לו רבי חיים קרייזוירט. הוא סיפר, הוא היה לומד בישיבה. ישיבות בזמנם זה לא כמו היום. לפעמים אנשים באים לישיבות, עשינו בישיבה למשל, שכאלה באים, הרב, מה זה, איזה פנימיה, איזה פנימיה? אתה מתלונן? רבותיי, תקשיבו, הוא מספר שכשהוא למד בישיבה, אוכל בישיבה אין, ופנימיה אין דבר כזה. אז הוא היה צריך לישון, איפה הוא ישן? עשו לו ג'סטה, תשמעו את הג'סטה שהוא קיבל. מרחק של 4 קילומטר הליכה הוא היה צריך ללכת כדי לישון מתחת בסטה של אבטיחים בתוך חנות ירקות. שם הוא ישן. והוא לא הפסיק להגיד תודה. והוא היה אוכל כל יום בבית של מישהו אחר. יום אצל זה, יום אצל זה. מה נותנים לו? מרק עם חתיכת גזר או גזר בלי מרק או מרק בלי גזר. ויש כאלה מרק שמסוגים מרק שאתה צריך לאכול אותם עם חליפת צלילה. אתה יודע למה? אתה צריך לצלול לחפש שם איזה משהו שטעה בדרך, אולי איזה גרגיר אחד של שועית, אתה יודע. זה צריך עם שנורקל, עם חליפת צלילה. בקיצור, יום אחד התמזל מזלו, ואמרו לו, אדוני, רב חיים, שמע, יש פה ממול הישיבה, חנות ירקות, הוא מוכן שתישן אצלו. וואו, נהיה עשיר, איזה עושר. אין מזרון, אין כלום, ככה. ואוכל, יש פה איזה עשיר שהחליט שתאכל אצלו כל יום. וואו, תודה השם. כמה זמן הוא אכל שם וישן שם? יומיים. למה יומיים? אחרי יומיים, הגיע בחור חדש לישיבה. מה זה בחור חדש? אין דבר כזה פנימיה. תמצא לעצמך מקום לישון, תמצא לך מקום לאכול לאכול. אז הוא בא ואומר לו, תגיד לי, אני בחור חדש, אומר לרבי חיים, אני אומר לכם, רבי חיים, שהוא היה גדול, הוא היה ילד. תגיד לי, חיים, מה הייתי, איפה אני אוכל, איפה אני יושן? הוא עושה ככה.
אמר לו, פה. הוא נתן לו את המקום שלו. עד שהוא ייחל וחיכה לזה, נתן לו את המקום שהוא ישן, ונתן לו לאכול את אותה שיר. איפה אני אוכל? השם יעזור. עוד פעם הוא חזר להיות נבנד, פעם פה, פעם שם, מרחקים של 10 קילומטר כדי לישון על איזה דרגש. בקיצור רבותיי, הוא אומר, אתם חושבים שהפסדתי? בואו תקשיבו רבותיי, תגידו לי אם אתם מאמינים למה שאני מספר לכם. רבותיי, תקשיבו טוב. הוא אומר, יום אחד הגיעו הגרמנים ימח שמם ויאבד זכרם. נכנסו לישיבה. 300 בחורים היו בישיבה, שחטו את כולם. 300 בחורים שחטו את כולם ימח שמם ויאבד זכרם, השם יקום דמם של אלה. הקדושים הללו. רבותיי, הוא אומר, אותי, עליתי למעלה. הגיע קצין אס-אס. תגידו לי אם אתם מאמינים שיש דבר כזה, קצין אס-אס שיש לו לב. זה בבונים, איזה לב? אתם יודעים מה אומר? תגיד לי, יש לך אבא ואמא? אמרו, כן. אמרו, אם ככה, אני לא רוצה להרוג אותך. גם אני יש אבא ואמא, ואני יודע שהם יצטערו אם אני אמות, אז אני לא רוצה גם שההורים שלך יצטערו. אז תקשיב טוב, אני אומר לך, מהר תעשה את זה. אתה רואה את הערימה של הגופות למטה שכל החברים שלך? קפוץ עליה ואני אירה באוויר שיחשבו שהרגתי אותך. ותברח! וכך הוא ניצל. הוא אומר, איך זה קרה לי? דקה לפני שהוא עלה למעלה, אמרתי לה, כזו חורי, בלא של עולם, אני רוצה להישאר חי. תזכור לי את מה שוויתרתי על המיטה שלי, מיטה, בחנות ירקות, ואת האוכל שאותו בחור הגיע. הוא אומר, והשם קיבל את התפילה שלי. חשבתי שוויתרתי, אה? קיבלתי חיים. 300 כולם מתים, היחידי, רבותיי, הוא דמוצל מאש. אה? פרייר, אה? פרייר! פרייר זה בגרמנית. אצלם יש פריירים, אצלנו יש מנצחים. המנצח את היצר הרע. איזהו גיבור הכובש את יצרו. אדוני, מי אתה? מה אתה מסוגל לתת? מה אתה מסוגל לוותר? ויתור זה הצלחה. תזכור, ויתור שווה הצלחה. ויתור שווה חיים. מה אנחנו מבינים החיים שלנו? אנחנו רואים את הרגע. אלא לנו עיניים רוחניות לראות מה נעשה למעלה, כמו הסיפור שסיפרתי בהתחלה, על אותו אחד שהלך לעבודה, כשהיינו רואים אחד שמקלל מישהו והוא מנשק לו את הראש, היינו אומרים לו, וואנה, נכון? הוא הציל אותך, תגיד לו תודה. לא, אני מקווה שבאמת לא יהיו פה כאלה שיגידו, טוב, אני רוצה להציל אותו, אני רוצה לצעוק עליו בשביל להציל אותו. אני אציל אותו, אני אבייש אותך, אל תדאג, אני אציל אותך ממרעין בישין. לא, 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 אל תהיה שליח להיות רשע. אתם יודעים, חז"ל אומרים, כתוב בפסוק, כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגיך כי יפול הנופל ממנו. שואלים חז"ל, מה זה כי יפול הנופל? כי יפול ממנו? מה זה כי יפול הנופל? אומרים חז"ל, כי יפול הנופל ממנו, ראוי הוא זה ליפול מששת ימי בראשית. נגזר עליו שימות. נו, אז מה אתה רוצה ממני? אז לא עשיתי מעקה, והוא היה צריך למות. כן, אבל מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. למה הוא מת אצלך? אתה תענש על זה. למה אתה היית צריך להיות זה שעל ידך יתגלגל דבר נורא כזה? כולנו צריכים רבותיי להבין שמי שעושה דברים למען הבורא יתברך, שמי שמוכן לוותר, שמי שמוכן ללכת עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה, עם המצוות, נגד יצריו, נגד רצונותיו, נגד כל היגיון שבעולם, אני הולך איתך ריבונו של עולם. רבותיי, איש כזה אף פעם לא מפסיד. איש כזה אף פעם לא מפסיד. איש שהולך עם תורה הוא איש גדול. איש שהולך עם מה שהתורה אומרת הוא איש ענק. מה אתם חושבים, שכל הגדולים שלנו יהיו גדולים ממה? רק מלימוד תורה? מכבישת היצרים? מניצוח המידות בוויכוחים עם זה ועם ה ועם דה ועם הוא ועם ה? הם נהיו גדולי עולם. אלה אנשים שהעניקו חמה בקומתם. אתם יודעים מה? אני אדבר אתכם על גדולה. בואו תשמעו סיפור. אור החיים הקדוש, עליו השלום. בזמנו היה מלך אחד. והמלך הזה היה הולך אצל מגידי עתידות. היה לו ג'וק בראש. הוא ידע שלכל בן אדם יש כפיל בעולם. הוא רצה לדעת מי הכפיל שלו. מי זה בן מזלי שהוא קמבודי? מי הוא? אמרו לו, הבן מזל שלך? זה אחד, קוראים לו רבי חיים בן עטר. רב גדול של היהודים. מה? אני מלך? מה? אני חייב לראות אותו. אמר לי, שתו, אני הולך. שמרו על הממלכה, אני הולך. התלבש בגדי אזרח, נסע לנקודה שגר בה אור החיים הקדוש. הוא הגיע אצלו הביתה. רבותיי, תקשיבו. מגיע לבית של אור החיים הקדוש, הוא דופק בדלת.
מי פותח לו? אשתו של אור החיים הקדוש. כן, שלום. אמר לה, הרב נמצא, אמר לו, לא, יבוא עוד מעט. הוא חיכה, אור החיים מגיע. איך שהוא מגיע, הוא בגדי אזרח, אומר לו, שלום עליך, אדוני המלך. אה? איזה מלך? אמר לו, אל תנסה להתחמק, אתה מלך. אמר לו, איפה אתה יודע? אומר לו, תראה, לכל בן אדם יש שני מלאכים שמלווים אותו. וכמה שהוא גדול יותר, מלאכים יותר גדולים. יש לך מלאכים שמלווים, מלאכים, אתה מלך. אמר לו, תפסת אותי. תפסת אותי. אמר לו, בבקשה, כנס אדוני המלך. אני אנסה לכבד אותך במה שיש לי. נתן לו לאכול, לשתות. אמר לו, כן. אמר לו, תשמע, אני בן מזלך. אבל אני מלך, אני יותר גדול ממך. אמר לו, חיים הקדוש. אתה לא יותר גדול ממני? אני הרבה יותר גדול ממך. אומר לו, מן מלכי רבנן? אתה מלך. אני? אתה יותר גדול ממני, אני מלך. אני? מן מלכי רבנן? אמר, אתה יודע מה? אתה אומר שגדול, לא גדול, בוא רגע. תגיד לי, עד שאתה עושה רעש, ואתה אומר אני ואני ואני, אתה יודע מה נעשה אצלך עכשיו בארמון? בוא איפה אני יודע? אמר, בוא אני אראה לך. איך תראה לי? בוא, יש לי ווייז. אני אצלי את האייפון ואני אראה לך. רבותיי, אור החיים מוציא העגולה. אמר לו, בבקשה, בוא תסתכל. לקח לנו מפה, ניגב את השמשה, תסתכל בפנים, מה אתה רואה? אמר לו, כדור הארץ. אמר לו, יופי. מה אתה רואה עכשיו? זה העיר שלי. מה אתה רואה עכשיו? זה הארמון. אמר לו, בוא ניכנס פנימה. נכנסים, ומכניס אותו בתוך החדרים. הנה אשתך. וואה, חדר המלכות. הנה אשתי. יופי. בואו נסתכל טוב. מה הוא רואה? המשנה למלך ניגש לאשתו של... והוא שומע אותם, מדברים. הוא אומר לה, תקשיבי טוב, אני רוצה לשים רע על הבעל שלך שהוא יבוא, שימות. אני אתחתן איתך ואני אהיה המלך. והיא רבה איתו וצועקת אליו, היא רשע. אמר לה, דברי עוד מילה, אני הורג אותך גם. הרב, הרב, מה עושים? הוא לא שכה אקדח? אמר לו, כן. אמר לו, תירה בו. אמר לו, מה תירה בו? זה מראה. שמעת מה אמרתי לך? תוציא אקדח, תירה בו. נתן לו אחד, וראו אותו נופל מת. יא! אומר לו, יופי, עכשיו תסתכל טוב. רואה ראש כהני הדת בא, לוקח את המשנה למלך, מחביא אותו. אמר לו, ראית? יופי. אומר לו, תראה, בינתיים, אתה אומר לי שאתה גדול. אני לא יודע, אולי ראית לי מחזה תעתויים, שאני אגיע לעיר שלי, ואני אראה בארמון אם זה נכון, אז אני יודע שאתה אדם גדול. סע. המלך מגיע לארמון, שאומר לחשושי, מה קרה? משנה למלך מת. מת? של עצמו. מי הרג אותו? לא יודעים. נכנס פנימה, מגיע עד למלכה. אומר לה, מה קרה? כלום. מה עם המשנה למלך? לא יודעת, הוא מת. מי הרג אותו? לא יודעת. מה אתה אומר שאת לא יודעת? מה הוא עשה לך? הוא היה פה בחדר, מה? איפה אתה יודע? התחבאת פה בתוך הארון ולא הלכת ועבדת עליה. תתבייש לך. ככה אתה עושה לי? לא, הכל בסדר, תרגעי. הלך שאל, איפה המשנה למלך? אמרו, אל תשאל, היהודים הרגו אותו. תמיד היהודים. היהודים הרגו אותו. זה רק היהודים השונאים. והמלך מסירק אותה איתם, הוא איתם, הוא זורם איתם. מה? ככה היהודים, אני אראה להם מה זה? אנחנו נעשה משפט ונקרא אותם. טוב, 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 טוב. רבותיי, המלך... קורא לכל השרים ולכהן הדת הזה ומדברים וכולם נגד היהודים וכהן הדת בכלל היהודים והיהודים והיהודים המלך אומר בסדר אנחנו נעשה להם משפט אבל אני מלך רב חסד כמו שיש קטגורים אני רוצה סנגור והסנגור של היהודים איזה יהודי אחד הוא קרא לאור החיים שיבוא להיות סנגורם של היהודים רב אמר לו אתה תראה להם בדיוק מה צריך לעשות הוא מגיע, כולם יושבים ואוכלים, אור החיים הקדוש אומר לו, חילה, המלך יהודה, אני יהודי, אני לא אוכל. לא, הכל בסדר. אמר לו, אדוני המלך, אבל אתה יודע, אני לא אוכל, אבל אולי יש איזה שחר טוב שאני אשתה לפחות, בוודאי. איפה זה? למטה, במרתף. אני רוצה ללכת לבחור. בבקשה. המלך הולך איתו, משלחת הולך איתו, וגם ראש כהני הדת. הולכים. הוא בא לפנות ימינה, כהן הדת אומר לו, לא, לא, שמאלה, פה זה הכי טובים, הוא אומר לו, לא, אני רוצה שם. אור החיים פונה ימינה. הם מתקרבים, וכהן הדת אומר, אדוני המלך, שם הכי טובים.
הולכים, אומר לו, אני רוצה פה. מתחילים ללכת, הולכים במרתף, לאורך המרתף זה ענק, מתחילים לריח ריח מסריח, ריח של נבלה, מתקרבים ועוד הריח מתגבר, מהאורחים תחפרו פה, חופרים, המשנה למלך קבור שם. אומר לו, אדוני המלך, הנה, גופת המשנה למלך. וזה ראש קונה הדת מה שעשה. אמר המלך, קחו תתלו אותו. אתם רוצים להטפיל על היהודים? זה מה שעשית? תקחו תתלו אותו. חזר המלך עם האורחים הקדוש ואמר לו, אדוני הרב, עכשיו אני יודע כמה אתה גדול ממני. סתם גדולי ישראל הגיעו לכאלה ממדים, עד תגידו לי סתם, רבי שמעון בר יוחאי עלה מעלות רמות, סתם גדולי עולם. אם דיברנו כבר באורחים הקדוש, לחשוב שהאורחים הקדוש ערך לעצמו גלות נוראה, גלות נוראה ערך האורחים הקדוש. למה? בגלל שפעם אחת זלזלו בתלמיד חכם לידו, והוא הגיב אבל לא מספיק. מי ששומע בזמן תלמיד חכם צריך למחות. ומה שהיה זה האורחים הקדוש, היה זמן שהיה איזה עשיר אחד שהיה תורם לישיבה כל שבוע בשר והכל, והיה תקופה שפתאום היה קשר להשיג בשר, והשיגו כבש לישיבה והעשיר ביקש חתיכה. האורחים אמר לו, אני מצטער, זה של הישיבה. אמר, מה? אני, הוא אומר לאחד האברכים שם, אני תורם לישיבה ואתם לא נותנים לי, ביזה אותו. האורחים מחה בה, אבל לא מספיק. מהשמיים באו אצל האורחים הקדוש ואמרו לו, חבוב, אתה שמעת ביזיון תמיד חכם, אתה צריך ללכת בגלות. הוא יצא לגלות. אני אספר לכם את זה כסיפור ענק. זה קיצור נמרץ, כך שתבינו מי זה האורחים הקדוש. אנחנו לא נבין לעולם זה, זה. אי אפשר להבין מה זה האורחים הקדוש. האורחים הקדוש היה מגיע לרשבי, אנחנו עולים לרשבי באוטו, כביש סלול, מגיעים עד לבדה, מביאים ערק, מביאים מזות, מביאים בשר, אוכלים, מגיעים לרבי שמעון ברוך הוא, הרב שמעון, מה העניינים? מה קורה? הכל טוב, חבר שלנו. האורח חיים הקדוש בזמנו לא היה לראות, בהר מירון היה כבישים, הר! היה מגיע עם חמור למרגלות הר מירון, למטה, יורד מהחמור ועולה על ארבעה, זוחל, בכל הדרך בוכה. איך נעלה למקום אש להבת של הבת? ככה אומר האורח חיים. אי אפשר לתפוס. אומרים שהאורח חיים הקדוש, גדולי עולם בדורו, אמרו, הלוואי שהנשמה שלנו תהיה זכה וקדושה כמו הגוף של האורח חיים הקדוש. אי אפשר לתפוס בשכל. כתוב בספרים, שמי שלומד בספרים של האורח חיים הקדוש, זה מזכך את הגוף כמו זוהר. מבין על הרעיון, תראו תמיד חסידים וזה, לומדים אורח חיים. יש לזה כוח גדול. אז האורח חיים הקדוש, בקיצור, מה אני מספר לכם, הוא יוצא לגלות, והגיע לאיזה מקום, ובאותו מקום, והוא היה צריך להסתיר את עצמו, לא יודעים ממנו מי הוא, מה הוא ולמה הוא. והיה שם איזה קהילה, והיה להם רב גדול, תלמיד חכם, והרב הזה לקח את הרוחיים בתור אורח אצלו בבית, היה בטוח שזה איזה דלפון אחד שזרוק ברחובות, והיה אצלו. ועכשיו הרב הזה עושה סעודה, קידוש, והתלמידים שלו מסביבו. והוא דובק על השולחן ואומר להם, תדעו לכם, שעכשיו התגלה לי מהשמיים שרבנו חיים בן עטר, הוא יושב לידו, התגילה 12 פשטים בפסוק עלו זה בנגב, פרשת שלח לך אנשים, עלו זה בנגב וריתם את ההר, 12 פשטים, הוא התחיל להגיד להם את כל הפירושים של האורחיים. תראו לכם איזה אדם גדול הוא היה שקיבל הערה משמיים, מה האורחיים מספר בבוקר. והרב שואל אחרי זה, אחרי הפירושים, הוא שואל את האורחיים, נו נו ברנש, אורח, מה אתה אומר על זה? אני מכיר את החיים הזה. איך אתה מדבר על החיים הקדוש? שבוך את העצמות שלך, פה אני מדבר ככה. הוא לא יודע מי הוא מדבר. בבוקר, רבותיי, עוד 12 פירושים של החיים הקדוש. עלינו זה בגנגב. מה עכשיו אתה אומר? איך אני מכיר את החיים הזה, ואתה לא מבין? תשמע, עוד פעם אחת תגיד ככה, אני זרוק אותך בתוך המחסן. סעודה שלישית, עוד 12 פירושים. אבותיי, בקיצור 42 פירושים, האורח חיים הקדוש, והוא שואל אותו עוד פעם, מה? הוא אומר, זה אבא אותך, לא, אני אומר לך, אני מכיר את החיים הזה, סתם. תפס אותו מהאוזן, נתן לו כפה, סגר אותו במחסן, נעל את הדלת. אומר, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. הרב הזה מבסוט, הוא מחל כבודו של האורח חיים. משמיים באו לאורח חיים הקדוש, אמרו לו, תשמע, הביזיון שאכלת פה היום, זה מספיק, תראו ביזיונות. זה מספיק, גמרת את הגלות.
אתה יכול לחזור הביתה. בקיצור, הצדיק הזה בא לעשות הבדלה במוצאי שבת. עמוד יש מעל הבית שלו, ורעש גדול. אומרים לו, תוציא מיד את רבי חיים בן עטר מהמחסן, שלפני שהוא עושה הבדלה במוצאי שבת, אי אפשר לפתוח את הגיהנם. הוא, מה? מה, הוא חיים במחסן שכמעט מת. הלך, הוציא אותו, ביקש מחילה, נפל לרגע, אמר לה, כל בסדר, בזכותך אני הולך הביתה. אתה היית שליח, טוב, כל בסדר. מי שיכול לתפוס רבותיי בן אדם, עד שהוא לא עושה הבדלה, בשמיים אין רשות לזוז. לאיזה גבעים אנשים מגיעים? תגידו לי ממה? ישו שחק טאולה? מה הוא עשה? הוא עשה מנגל? מה הוא עשה? מה הוא חיפש בחיים שלו? תורה ותורה ותורה ועירת שמיים וויתור ונתינה ועשייה והכל בקדושה ותארה עילאית שאין כדוגמתה. אם אנחנו היינו מבינים, רבותיי, אם היינו מבינים פרומיל שבפרומיל שבפרומיל, מה מחכה לנו לעולם הבא? מי היה מתייחס לשטויות של העולם הזה בכלל? מי היה מתייחס לכל הזוטות, לכל הקטנות האלה ש... אפילו לא היה, אבל אמינה להתחיל להתייחס. ולכן אני אומר, רבותיי, כל אחד ואחת מאיתנו, אנחנו כולנו בני איש אחד אנחנו. כשאנחנו נהיה חזקים, כשאנחנו נדע על מה אני חי, ואני יודע בשביל מה אני מת, אני יודע למה נולדתי ואני יודע מי האבא שלי, אני יודע שאני מקושר לתורה גדולה וענקית שאין דוגמתה בעולם, אני יודע שיש לי נשמה אלוקית מלמעלה, אני יודע שהשטויות של העולם הזה הם הווים וחולפים, ביזיון היום מחר נעלם, אבל המתנה שקיבלת בזכותו זה נצח, נצח, חפץ חיים. החפץ חיים, הכהן הגדול מאחיו, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, עליו השלום, שרוצה להגיד לברכו ישראל, הענק הזה. יום אחד ירד מהמדרגות של הבית שלו, אתם יודעים, היה הרבה מדרגות, הוא התגלגל מלמעלה עד למטה. עשה סלטות. הקדוש ברוך הוא שמר עליו, שומר כל עצמותיו אחת מן המשבר, זה נס מטורף. כשהוא התגלגל, היו חלק אנשים שעמדו ובכו, איך הרב נפל, והיו כאלה התפצצו מצחוק רק מהגלגול. ילדים וכזה, דרגו! הרב קם על רגליו והתחיל לצחוק. לא היו רגילים לראות את חפץ חיים צוחק. צוחק, צוחק. ולא רק צחק אז. כל היום היה צוחק. אמרו לו, רבנו, בשמחה, מה זה עושה? על מה הרב צוחק? כאילו על הגלגול, על הגלגלון, על זה שהרב יצא ממש אתלט, שהצליח. מה הצחוק? עליו אני אגיד לכם. שנים אני בצער. על מה אתה בצער? שאני בני בצער שאף אחד לא מבזה אותי. מי יבזה את החפץ חיים? אין לי ביזיונות. רוצה שמשהו יחפר לי. סוף סוף היום, בגלגול הזה אנשים צחקו, התבזיתי. איך אני שמח, היה לי כפרת עוונות. אתם שומעים מה שהולך כאן? אתה רואה בן אדם פרצוף שלו מת, מה קרה? עזב, תשעה, חיית דינק, אתה לא מבין מה היה לי היום? מה עשו לי? הלו, אני מבין אותך. אנחנו בני אדם. אבל תחשוב את המצד השני של המטבע. מה בזכות זה הרווחת? מה בזכות זה השם מחה לך? אתה לא רואה בעיניים. אנחנו לא רואים מה נעשה למעלה. אבל צריכים להאמין באמונה שלמה. ולדעת שכשאנחנו חזקים באמונה שלנו וביטחון בבורא יתברך, רבותיי, זה יש לזה כוח גדול ונורא. העבודה הגדולה של האדם בעולם הזה זה להיות דבוק במי שאמר והיה העולם. ממלכת כהנים וגוי קדוש כהן זה שר, זה משרת. אנחנו משרתי עליון, משרתים של מי שאמר והיה העולם. אתם יודעים איזה זכות יש לנו להיות משרתים שלו? אתם יודעים איזה זכות שלנו שאנחנו ניגשים מתפילה לדבר איתו? ועוד פעם אני חוזר ואומר, ועוד פעם מי יודע כמה, כמה מלאכים צריכים להתחנן כדי לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אין להם רשות כל רגע. יש מלאכים שיכולים לומר שירה פעם ביום, יש פעם בשבוע, פעם בחודש, פעם בשנה, פעם בשבע שנים, פעם בשבעים שנה, ויש פעם אחת בעולם. ככה כבר במסכת חולין. ואתה מתי שאתה רוצה, איך שאתה רוצה וכמה שאתה רוצה. תבין כמה ערך יש לך בתור יהודי. תבין שמלאכים לא יכולים בשמיים לומר שירה עד שאתה יהודי למטה כאן אומר שירה.
אתה המפתח שלהם. אתה יותר גדול ממלאך. אנחנו יותר גדולים מן המלאכים, שאדם יבין, נשמות ישראל למעלה מגובה המלאכי השרת. אם נדע להעריך את זה, אני אשאל אתכם שאלה. לפני כמה זמן היה מישהו שהרוויח, כמה זה היה? 70 מיליון, כמה הרוויח? 80 מיליון? בסדר, יכול לקנות חלות לשבת, נכון? לא חשוב. חלות, גרעינים, קצת שתייה, יש לו כסף. 80 מיליון! זה כסף בלי סוף. אני אשאל אתכם שאלה. אם הוא עכשיו הרוויח 80 מיליון והולך ברחוב, ומישהו ירד עליו, שם ישמור אותך, שתייה בלי. שם ישמור אותך, תגיד אתה, ביזה, לא ביזה, ביזה את הים אחי, מה ביזה? מה זה עד מחר, אתה יודע מה אני הולך הביתה עכשיו? תגיד לי, אני הולך להשתגע, הולך למכולת, אני לוקח, אני לא מסתכל על המחירים, רק שם בעגלה, או בזמן קריב אמרו אמן. לא רואה איפה אני, לא מעניין אותי. מה כבר יכול להיות, תגיד לי? הלכת ברגל, בדרך קיבלת מכה ברגל, עזב את הרגל. לא מפריע לך כלום, כי אתה יודע, יש לך אוצר. אני שואל אתכם שאלה, אם אני יודע שיש לי אוצר לא מ-80 מיליון שקל. יש לי נצח, יש לי קרבה למי שאמר והיה עולם. אני הולך להיות בעולם הבא ולפגוש את מי שאמר והיה עולם והוא יקבל אותי באהבה. תבין את זה. תביני את זה, נבין את זה כולנו. נכון יש ניסיונות, נכון יש קשיים, אבל מה יש לך ביד אח שלי? מה אתה מחזיק? למי זה אכפת כבר מה יכול להיות? אמא, הבן שלה נפל מקומה רביעית, בר מינן. ובבית נפל לעציץ ששווה 10,000 שקל ונשבר. מה היא אומרת? וואי, מה עם העציץ? שישברו כל העציצים. כלומר, גברת, הבן שלך יצא בלי שריטה. וואי, אבל מה עם העציץ? מי עציץ? מה עציץ? עציץ מי מעניין עכשיו? תגיד לי, אנחנו מדברים פה, הילד חי, שישבר כל הבית. אנחנו לפעמים מסתכלים, מה הוא עשה לי? אבל אתה חי! אבל אתה לא מת! אבל אתה לא חולה! אתה לא מושפז, הרופא אומר, תשמעו חבר'ה, יש לו יומיים לחיות. הריאות שלך עובדות! הכבד שלך עובד! אתה רואה בעיניים, אתה שומע, אתה הולך על רגליים, מה אתה רוצה? אתה מעדיף אחרת? אז מישהו משאול, אוקיי, השם אמר לו כלל, יאללה, שע, נקסט, הבא בתור. בחיים יהיו ניסיונות, בחיים יהיו קשיים. עד מתי? עד שהבן אדם מת, ניסיונות לא ייפסקו. אחד יעמוד ואחד לא יעמוד. הגיבור שיחוז בדברי התורה, יחוז בדברי השם, יחזיק. והמסכן יקנע, יכרע ברך. לשטויות, יכרה ברך לטעויות, יכרה ברך לקשקושים של העולם הזה שהם... רבותיי, כשאדם יגיע לשמיים ויראה מה היה לו בעולם הזה, הוא יצחק. רבותיי, תחשבו איתי ביחד, אני לא אוהב אף פעם להפחיד, אבל בואו נחשוב על זה רק רגע בצורה רצינית. אם כותב הרמב"ן בשער הגמול, שאם האדם היה רואה את ייסורי גיהנום, היה מעדיף לחיות 70 שנה עם צרות בלי הפסקה של איוב, 70 שנה ייסורי איוב, אתם לא רוצים לדעת מה זה, ושלא תדעו בחיים שלכם. או שעה בגיהנום, אומר, אין אחד בר דעת שיסכים להיות בגיהנום שעה, כולם יעדיפו 70 שנה בעולם הזה, ייסורי יום. תקשיבו מה אמרתי לכם. שעה! לא יום, שעה. מה אתה אומר על שעה? אתה עם אח שלי? שלוש שעות? ארבע שעות. אח שלי, אתה יוצא מתוגן. אתה יודע על מה אני מדבר? אז מישהו ביזה אותך, יגיד לך בשמיים, מה אתה אומר? תראה למטה מישהו יבזה אותך, או שמכניסים אותך פה לתיגון, מה אתה אומר? תוריד אותי למטה, שיבוזו אותי כל הגלובוס, והכל בסדר. אנחנו לא נורמלים, אני אומר לכם, אתם יודעים למה אנחנו לא נורמלים? כי אנחנו פשוט לא מפנימים את זה, מה שהולך לקרות שם למעלה. השכר הגדול למי שמעביר על חטאיו, שיודע להעביר על מידותיו, ואוי ואפוי, למי שלא. זה מחליף לך דברים כאלה, אז שחרר אח שלי. תעביר! והחוכמה היא גם לא לשמור בלב. לא להגיד, בסדר, שתקתי, אבל חכה, חכה, חכה. כלל אותו, כלום. סע. השם אמר לו כלל, זה לא קשור אליו בכלל. שום דבר. ואני לא אמנע מלהטיב איתו, ואני לא אמנע מלומר לו, הכל בסדר. כמה כוח נדרש לדבר כזה? אתם יודעים, להרים משקולות של 200 קילו זה הרבה פחות. זה לא 200 קילו, זה כבר.
אתם יודעים, לזנק למעלה זה הרבה עבודה. מישהו אמר לי השבוע, תשמעו, תשמעו איזה יופי. איזה אדמור הוא אמר לי שאמר את זה? נראה לי האדמור מססוב. הוא אומר, הוא הלך בדרך והוא שומע צרחות. צרחות! מה קרה? צרחות אימים! מה? יש מישהו למעלה בגג רוצה להתאבד, לקפוץ? והשוטרים צועקים ואנשים, ולא, אל תקפוץ, אדוני, לא, יש לך ילדים, יש לך אישה. אמר להם הרב, אמר לו, הרב, תקשיב טוב. תקשיב טוב מה שאני אומר לך. הרבה יותר קל לקפוץ מלמעלה למטה, מאשר אם לקפוץ למעלה למטה, למטה למעלה. תהיה גבר ותקפוץ מלמעלה, מלמטה למעלה, נראה אותך. תסנק! תעלה למעלה! רבותיי, הבן אדם הזה חשב, עצר. הרבה יותר קל לקפוץ, קשה לקפוץ מלמטה למעלה. תקפוץ למעלה, אח שלי, תתרומם. תגביע עוף. תהיה חזק. זו העבודה שלנו, אחים יקרים, זו העבודה. זו העבודה, לא לזלזל באף יהודי. השם אמר לו כלל, לא להילחם עם בני אדם. לא להריב עם אדם חינם, ולא גם לא בחינם. אין ריבים. אנחנו לא נמצאים במקומות הללו. אנחנו לא מחפשים חסרונות בבני אדם, בבניו של מקום. לא מחפשים חסרונות בבניו של מקום. היה פעם איזה אחד, תראו איזה יופי, היה פעם איזה אחד שראה את החבר שלו, הוא שם איזה כיפה כזאת, כיפה לקטנה, החליף את הכיפה, היה לו כיפה גדולה, שם איזה כיפה כזאת, כיפה של אל תדון את חברך שתגיע למקומו, כיפה של בנט, כמו הגזר של של הגפילטה פיש. אז הוא אומר לו, הוא אומר לרבי, ראית רבי? תראה איך הוא נראה, תראה איזה יהודי, תראה איזה כיפה. אומר לו הרבי, אתה יודע, בשמיים, כשהוא יגיע, ישאלו אותו, יהודי, איפה הכיפה? אבל אתה יודע מה לך יגידו? יגידו לך, כיפה, איפה היהודי? מה אתה מחפש חסרונות, אתה בבל את המוח, הכיפה שלו, האוזן שלו, תגיד לי מה, אתה שר, אתה פקח? מה אתה בלבל, תחפש טוב, תמצא טוב. שכולנו נתחיל להבין, רבותיי, את המציאות שאנחנו חיים בה, ונדע כמה אנחנו חיים לשם יתברך. אני אומר, קדוש ברוך הוא, תודה על כל רגע. אני אומר לכם שאני לא האמנתי שאני צריך לדבר עד 10:30, אמרתי, בטח אני אעצור ב-10. אני, חבר'ה, עכשיו זה השעה ה-14 שלי. מ-9 בבוקר אני רק משיעורים. אני באתי לפה, אמרתי, זהו, אני לא יודע. כל שנה אני אומר לאושר, גם שנה שעבר זה היה ביום חמישי, אמרתי לו, תשמע, לא נראה לי שאני אתן שיעור, זה יהיה בישיבה. גם השנה אמרתי את זה, אחרי זה אמרתי, טוב, אני אעמוד, אבל נראה לי שנגמור את זה בחצי שעה, אבל ברוך השם, השם נותן כוח. לפני השיעור אכלתי ארוחת בוקר. אתם מאמינים לי? רק רצים, כל היום, מפה לשעה, לתת שיעורים. אבל השם נותן כוח, אני אומר לכם, זה מעל הטבע. מה שאני אומר זה דבר אחד, אחים יקרים, בואו נתאמץ לכבוד הקדוש ברוך הוא, בואו נתאמץ לכבודו. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, לכבודו. בואו נתאמץ בשבילו, למענו, למעננו. ואז נראה ישועות גדולות. יהי רצון שברא עולם יאמר די לצרותינו. שלח לנו משיח צדקנו ומהרה בימינו. שהקדוש ברוך הוא יפיל אימה ופחד על כל שונאי ישראל. הקדוש ברוך הוא ימוטט את הרשעים האלה. לא יישאר מהם שריד ופליט כל הרוצחים והרשעים הללו. העולם ישלח רפואה שלמה לכל החולים, נחמה גדולה לכל משפחות הנרצחים, השם ברכים, אני כבר כוח לדבר על זה. שיהיה רק טוב, שנזכה לימים טובים, לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון.